ערב טוב לכם, תראו איזו אווירה טובה יש פה, תכף ננסה להבין למה. ערב טוב לירית לינור שתלווה את כל התוכנית. תודה רבה לך. ערב טוב לפרשן המצוין יעקב ברדוגו. ערב טוב, הבדיחות היא כיוון שכולנו דאגנו לשימון ריקלין, אבל יש לו מאבטחים משל עצמו, לא נגלה, לא נגלה. אוקיי, אני חייב לצופים שלנו, למי שמסתכל בטוויטר, אמרת לכם שבדקתי היום איזה אישיות בחירה נקרא לזה. כמה פעמים, כי ניסים להגיד שכל הפריצה לבלפור היא לא רצינית ולא שמה כלום, כמה פעמים מתולדות המדינה הבהילו את ראש הממשלה ורעייתו לחדר מאובטח בבית ראש הממשלה. אירית אמרה לי מקודם שכבר פורסם, אני לא ידע שזה פורסם, אפס פעמים. פעם ראשונה באירוע הזה שמנסים להגיד לכם שלא היה, הבהילו את ראש הממשלה ורעייתו לחדר מאובטח. מה שלומך אירית לינור? אני קודם כל שומעת אותך באוזניות גם כן בדילי משוגע. תוציא את האוזניות, לא צריכה עכשיו. בדיוק מה שאני אעשה עכשיו. יפה. תראה. הנסיכה שלנו. הנסיכה, אם אני נסיכה, למה אני היחידה פה עם דילי ואתה לא? פשוט דופקים אותי כי אני שם. כי אני המלך. תראה, היה פה באמת, זה כבר חדשות של אתמול, הסיפור על המצג התקשורתי. לא, אני עוד רוצה לדבר על הכחשה הזאת, שכאילו אין אלימות בשמאל, לא היה ניסיון פריצה. לא, וגם כולם היו צריכים לדעת, זה שרואים, איך אני יודעת שמה היה שם, בגלל שאורלי ברלב בכבודה ובעצמה צילמה את כל האירוע הזה. נכון, את הריצה הזאת. בהודעה אומרת, והנה עכשיו כ-200 איש פורצים. המצור על בלפור, הביביסטיליה. הם כמו הילדים הקטנים, עוצמים את העיניים, אז זה לא קיים. כשאסף אמדורסקי אומר לעלות על בלפור עם בסטיליה, אני לא מבין משהו אחר, אני רק... זה היה במודעה, יעקב, זה היה יום הביביסטיליה, ב-14 ביולי. הגיליוטינה, כשלי מזכירים את הביביסטיליה, אני זוכר את הגיליוטינה. הגיליוטינה הייתה פה גם, והמיצג... אתם מכפישים. בביביסטיליה לא הייתה עדיין גיליוטינה, בביביסטיליה, בסך הכל... פשוט ערפו. פרצו, לא, פרצו לכלא, היו בו רק 7 אסירים, רצחו את מנהל הכלא ואת החיילים שהיו שם, ואחר כך שברו את הביביסטיליה לחתיכות. אתה מבין למה היא נסיכה? לא היה שם, לא הייתה גיליוטינה. שלא לומר לפעמים פוצית, אבל בכיכר הקונקורד הייתה... משכילה קוראים לזה. לא, אני אגיד לך משכילה, בכיכר הקונקורד עמדה הביביסטיליה, וליד כנסיית מדלן, מתחת נמצאת מארי אנטואנט, וכולי וכולי. אבל בסדר, זה היה מקביל. לא ניכנס לוויכוחים האלה. ערב טוב, מר ברדוגו. ערב טוב, ריקלין. איזה מר. יעקב, בוא תן לי נכון לעכשיו, בשמאל, קרקס מטורף. לפני שאני אתחיל לראות את הציוצים שמסכמים לנו את היום, מה הכותרת שלך? מה, איפה אנחנו נמצאים עכשיו מבחינה פוליטית? לפני כמה חודשים הזמינו את בני גנץ, כן, שבעיניי זה דבר, תופעה זויה, מה שקרה אתמול לבית הלבן, והנשיא טראמפ, נשיא ארצות הברית, כמעט נפגש איתו, אתמול אפילו זליחה מסרב להיפגש איתו. תקשיב טוב טוב מה קרה, ראינו אתמול... רגע, יעקב, אני צריכה לשאול אותך, אוקיי, אני מבינה את הקטע. הוא לא סוחב איתו באמתחתו איזה 20 מיליון שקל מימון מפלגות? זה בדיוק, זאת אומרת, זה בדיוק הסיפור. היה אתמול תשדיר שירות, הנה 20 מיליון שקלים, יש פה שוק בשר, יש פה איטליז גדול. קחו אותי! קחו אותי תמורת 20 מיליון... אז למה סרבו לו? מה? אז מה ההיגיון בלסרב? כי קחו את הכסף הזה גם כן בחינם, מה שנקרא, הוא לא רצוי. הילד שלא רצה ללכת לבית ספר, לא רצוי בבית הספר בכלל, זה פשוט... של אף אחד. דרך אגב... אבל הכסף, את הכסף הם לא רוצים. את הכסף, מי שרוצה את הכסף, יקבל אותו אחרת, הוא לא... זה יש משהו רדיו-אקטיבי. הוא בעצם מבריח מצביעים בני גנץ. עכשיו, מה זה אומר על נגיד ניסן קורן ויאיר לפיד וכל אלה ששלוש מערכות בחירות מכרו לנו? אנחנו דיברנו על האיש הזה ואמרו שאנחנו הוזים, אמרו שאנחנו טיפשים, שאנחנו לא מבינים. הם רציונליים, אנחנו רגשיים. עכשיו, מה זה אומר על מוסד הרמטכ"לות? מה זה אומר על מוסד הרמטכ"לות? אני מודאג רטרואקטיבית. אל תפתח את זה, יעקב. אני מודאג רטרואקטיבית. אני לא ישן טוב בלילה. בוא נתחיל סדרת הציוצים. בוא נתחיל את הציוץ של אבנר נתניהו, חביב מאוד, לומד ארכיאולוגיה באוניברסיטה העברית. בגלל שהוא לומד ארכיאולוגיה. התחלנו עם גנץ? כן, יש לנו את גנץ. בוא, קדימה. שמרית מאיר, כל הדיבורים האלה על ערך הרעות, ובסוף אין חבר אמיתי אחד שיתנדב לנסוע לקריה, לדפוק לגנץ על הדלת ופשוט להגיד לו.
שזה באמת שחבל על הלכה כשזה נגמר. זה נגמר, אבל... לדעתי גם בוגי אלון זה נגמר, והם עוד לא יודעים את זה. אני חושב שמוסד הרמטכלות קיבל פה מכה מאוד מאוד קשה. בנגמר הזה, זה גם נגמר למוסד הרמטכלות, אולי לצניעות של גדי אייזנקוט תהיה איזה תוחלת, כי הוא לא יבוא כבר, אף אחד כבר לא יבוא מלמעלה. רגע, רגע, רגע. כשאתה מדבר על צניעות, יש את הצניעות של מי שרץ והוא רק מתגייס למען ישראל מעל הכל. אובססיה מעל הכל. יש את הצניעות של אייזנקוט, שכשהוא מודיע שהוא לא רץ, הוא מודיע שצריך להציל את המדינה, על השאר, ידיעת השאר של ידיעות אחרונות, זה לא תנוע. עם חולצה שחורה. שמסמלת את הדגלים השחורים, בלי הסמל של כחול לבן. צריך לשים לב לניואנסים האלה. זה לא רק שלא צניעות, זה בוז. בוז של מי? של בני גנץ למצביעים. הוא בז להם. הוא בז למערכת, כאילו הוא בז לכל האנשים האלה, ורק ה-20 מיליון. זה מה שנותר מהרמטכלות, זה מה שנותר מכחול לבן, זה מה שנותר מהמערכת הזאת. בוא נעבור להאמין, נדמה לי שאפילו פה יותר מעניין מה שקוראים סמוטריץ' ובנט. בבקשה, יונתן. אני אתחיל איתך. סמוטריץ' של דעתך צריך לרוץ לבד? תראה, לפי הנה, דעתי... הנה, בוא נראה, אתם רואים את זה? כן, אנחנו רואים, בצלאל סמוטריץ' כתב, אנחנו מתרוממים, ברוך השם, מאז שהוא פרש לעצמאות, ואז מרץ, כתבו, זה מסביר הרבה דברים, זאת אומרת... רמה גבוהה מאוד, בואו לא ניכנס אפילו למה זה מסביר. למה בכלל להתייחס לדבר הזה? האמת, אני לא... מפלגה עם 6 מנדטים, יעקב. מפלגה עם הרבה... בואו נדבר על סמוטריץ'. בצלאל סמוטריץ' ונפתלי בנט בעיניי לא מאוחר, לא מאוחר עדיין, יש גם עוד חודש וחצי, אבל לא מאוחר לאחד קולות, לאחד כוחות. יעקב. למרות שיש יתרון, יש יעקב, יתרון בזה. יעקב, פה אנחנו דואגים לקיסר. אתה לא דואג לקיסר בזה. אני לא דואג לקיסר, אני דואג למדינת ישראל. אז למה אתה אומר שהם צריכים לאחד כוחות? מה לא, טוב למדינת שיב. ישראל? לא, אני קודם כל... אני קודם כל מנתח פוליטית. אוקיי. אני, בניתוח, בוא נחלק את זה לשני חלקים. בניתוח פוליטי, סיבוב ראשון יכול לחזור, אחד הצדדים יכול להפסיד. בניתוח פוליטי שני, ההפרדה הזו יכולה, ולפי דעתי... תגדיל את הגוש. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדאוג לגוש שאתה מייצג אותו, אז זה יכול להיות... בעיניי הגוש לא מייצג. אני חייבת להפסיד את שניכם. יש סיכוי גדול מאוד שהגוש יגדל. לא, לא, לא. היו לנו 3 מערכות בחירות. כל המימין שמימין לימין, הוא לא גדל, הוא לא הגדיל את הגוש, ובאחת מהם, אני לא זוכר כבר איזה תאריך. לא, היו 62. אחת מהם גם לא עברה את החסימה. לא, לא, תקשיבי, קודם כל יש פה כמה צדדים. בסיבוב הראשון, בלד נכנס על חשבון הבית היהודי. נכון. הימין החדש. בלד, עם 4 מנדטים. יכול להיות עכשיו התנודות, הצונמי שעובר את החברה הערבית, והמצביעים הערבים יכולים לשנות פה את העניין. אנחנו לא יודעים. יש קצירים, אנחנו כן יודעים, יש כיוון. הצונמי הזה מחלחל, אם זה מגיע לערוץ 12, לכתבה של אוהד חמו, שעומדים אנשים, ואומרת, אומרת גברת שמה, אני הצבעתי למשותפת, אני הולכת להצביע נתניהו. כשראש עיריית נצרת כרגע, לפני כמה דקות, מוציא בטוויטר, שהוא הולך לתמוך במועמד שירוץ בתוך הליכוד. ממש בציוד. יעקב, בין 3-5 מנדטים, זה סכם שאני שומע עליהם? אני חושב שבצלאל סמוטריץ' יצליח לעבור את אחוז החסימה, ואני חושב שנפתלי בנט יצליח... אבל רגע, זה אני רוצה לשאול אותך, כי נראה לי ששתרם... אז לכן אתה דואג לגוש. אני לא דואג לגוש, אני דואג להבנה הפוליטית שלי. אוקיי, בוא נדבר על ההבנה הפוליטית. חברים, נפתלי בנט, בניגוד למערכות האחרות, הקודמות, הוא לא מתחייב עכשיו שהוא חלק מגוש הימין. חבר'ה, אתם מתייחסים כאילו זה חשוב, אני מנסה להבין. אבל הוא לא שולל. וזה אתה שומע את השיחות שהם מדברים ביחד. אבל זה ניתוח מאוד מאוד שונה. אני, בניגוד לגדעון סער... אתם חושבים שיש מקום לשתי מפלגות מימין לימין, שאחת מהם לא מחרימה את נתניהו, והשנייה די מחבקת אותה? מבחינה פוליטית כן. מי מייצג גם את הציונות הדתית? מבחינה פוליטית כן. בנט בעצמו אמר שהוא פונה למרכז, שלא מעניין אותו יותר הציונות הדתית. אתם חושבים שעכשיו הם יכפילו את כוחם, יעברו כמה מנדטים? אחד ועוד אחד, בפוליטיקה. לפעמים אחד ועוד אחד שווה 3. אחד ועוד אחד זה הרבה יותר מישר 2. נכון, זה... וחיבור זה תמיד 1.5. נכון, אני לא חולקת לגמרי, אני רק אומרת... הפחד הוא רק אחוז החסימה. דרך אגב, אם אחוז החסימה הוא 3 מנדטים, הייתי אומר להם, לכו על זה. אבל הוא לא, הוא 4. אני אומר, בואו נראה את אבנר נתניהו, כי אבנר נתניהו כתוצאה ממה שקרה עם דונלד טראמפ, אני רוצה להגיד לכם, ב-72 שעות, 74 שעות, הצטרפו לטלגרם יותר מ-25 מיליון מצטרפים חדשים. וגם הצטרפתי לסינגל. לסינגל. סיגנל. בגלל מה שפייסבוק וטוויטר עושים. ואבנר נתניהו, שהוא איש חמוד מאוד, סוגר את חשבון הטוויטר שלו. יעקב, כמה אנחנו צריכים להיות מוטרדים
מאוד. ממה שקורה בארצות הברית, מאוד. שמחר סותמים לך את הפה, לי מאוד, מאוד. אני מוטרד קודם כל כי כבר סתימת הפיות במדינת ישראל קיימת. אנחנו מכירים את זה בערוצי התקשורת, במיינסטרים, אנחנו מכירים את זה בכל המערכות. רק להגיד לך, את מה שאני אמרתי על בני גנץ, הקימו פייסבוק שלם לזרוק את ברדוגו מגלי צהל. מה אמרתי? את דעתי שהייתה שונה מדעתו של רינו צרור ורזי ברקאי, נכון, אוי ואבוי. נכון. אוי ואבוי, הם בישיבה אמרו לזרוק את ברדוגו. היום הם בזים לו, הם דורכים עליו. להם מותר. הם דורכים למה עליו. למה לברדוגו אסור ולהם מותר? כי לא שיניתי את השם בזמן הנכון לברדוגוביץ', כי אני לא במיינסטרים, כי אני לא במיינסטרים שלהם. שיחקת אותו אגב, כל הכבוד. בתוך כל המערכת הזו, ולא פחדתי. אני לא יודעת שזה קשור לשם, בגלל שרינו צרור לא זכור לי שנולד בוורשה. סתם, זה צחוק. הוא שינה את השם שלו. הוא שינה את השם שלו, רינו צרור זה לא רינו צרור. אז קודם כל, בוא נשים את העובדות. רגע, לא ניכנס לצד הזה. סתימת פיות קיימת במדינת ישראל. כן, זה כן. זה קיים. עכשיו, המעבר הזה, עוד אחד, עוד קליפס אחד, אנחנו כבר בתוכו, ואם אתה שואל אותי, כן, יש חשש גדול, אתה קראת על האיש שלך הקיסר, יש חשש גדול שאם האיש שלך לא ייבחר, אז סתימת הפיות תהיה פה גדולה. כן, עכשיו אני אראה אם ביטלו לי את התקלות וזה. דנית מטוויטר כותבת, פייסבוק מחפשת לסגור חשבונות ימין, תראו איזו תגובה היא עילה לבריונות. מי שכתבה פה, סמרטוטים שחורים, איזה לוזרים, זה על הדגלים השחורים. זה כבר לא... וזה, התגובה שלך לא צייתה לכללי הקהילה שלנו לגבי הטרדה ובריונות. אני כל כך רוצה שפייסבוק יתרסק. שנייה, קודם כל, כדי שפייסבוק באמת ימחקו דבר כזה, או אולי יחסמו חשבון, צריכים לבוא כמה אנשים שהם מאורגנים באמת בפלוגות הלשנה ולהלשין. יש ממש גאווה. יש כאלה. בואו נסגור את החשבון. את יודעת למי שייך ארגון בודק העובדות של פייסבוק? אתם יודעים למי? לסורוס. יפה מאוד, לסורוס. אחד מהארגונים החזקים שייך לסורוס, ברור. וככה זה נראה. יונתן, בוא נמשיך הלאה. אירית, אגב, לא אמרתי מה את חוששת לגבי חופש הביטוי שלך. לגבי חופש הביטוי שלי? כן. תראה, לא עד כדי כך, כי אני יחסית מתורבתת, אבל ברגע, לא, ברגע... כאילו שכחת מה עברת. לא. כאילו שכחת אותך מגלצת? כאילו שכחת. אני מדברת על זה שלגמרי חותכים לך את הקאבל. חכים, ככה זה מתחיל. יש סיבות. סלמי חותכים בפרוסות. יש סיבות לחשוש, זה לא דבר, אני לא מקלה בזה ראש. תביא למה, היא נסיכה קראת לך? נסיכה. לא, הסגירה של פער... יכול להיות שזה קשור לזה שיש כנזי אשכנזים תל אביב? אם הייתי נסיכה, הייתי לי לדבר. ניקוי של טוויטר, מהקטיעה של חשבונות, שזה, ומחיקה. זה שהוציאו את טראמפ, נשיא מכהן, והמחיקה של פארלר גם מהשרתים, לא רק מה... זה הסיפור, דרך אגב, הכי גדול. אני צריכה להיות יותר מודאגת. זה לא סתימת פיות לטראמפ או לנתניהו, זה סתימת פיות לכולנו, אבל יש... זה אינדוס תודעה עולמי. שים שם שאני נותן את הציוד, וכשסמים עירי, אתה צריכה לקרוא. נכון, אני יודעת. כי אחרת תצטרך להרכיב משקפיים, וכולם ידעו שאתה זקן. אוקיי, זה פוסט מאוד מעניין. אנחנו פה כי לא שמנו את קולו של יוני בלונדי מפייסבוק, שהוא יש לו פרשנות אחרת לגבי פסק הדין במשפט ג'נין ג'נין. איסור הקרנת הסרט ג'נין ג'נין הוא יריעה עצמית בראש של מדינת ישראל, וזה בדיוק מה שבית המשפט רצה שיקרה. נתחיל מהסוף. בכל מקום בעולם עכשיו הסרט יגיע עם קרזה של נאסר לצפייה בישראל על ידי בית המשפט של הכיבוש. צנזורה היא תמיד תו וחוט שיווקי. והוא מדבר על בקרי ומכפישי ישראל, המנצחים הגדולים של פסק הדין. הרי בקרי לא מתפרנס מצפיות של שלושה צופים בסינמטק בשלוש בלילה, הוא מתפרנס מפסטיבלים בחול ופאנלים ורעיונות. עכשיו בית המשפט העלה אותו לדרגת לוחם חופש ולוחם בצנזורה. עכשיו הוא גם טוען, יוני, שכחת, סורוצקין, זה השם האמיתי שלו. הוא אומר שאם היו פוסקים פיצויים, שזה דבר שהוא נכון, זה דבר אחד. אבל זה סרט שהוא בין 20 שנה. אין בזה אמירה, אבל אין פה אמירה. יש אמירה. אל תכפיש את חיילי צהל. כן, ובגלל זה הנזיקים לשלם 150 אלף ו-50 אלף שקל הוצאות משפט, יש בזה הרבה מאוד היגיון. אבל עכשיו לקחו סרט נשכח בין 20 שנה, שנמצא ביוטיוב ואי אפשר להסיר אותו מיוטיוב. וגם בית המשפט אמר פה, אנחנו יכולים למחוק יצירות, לאסוף עותקים של סרטים שאולי אתם אהבתם ואתם עשיתם אותם. ובקר יכול להסתובב בעולם כמנצח. היה לי רעיון מטלטל עם אימא של חייל, עמית בוסידון, זכרונו לברכה, שנהרג בקרב בג'נין, ועם אחותו יעל, ממש עכשיו לפני כשעה קלה בגלי צהל, והסיפור צריך להגיע חזרה לבגץ.
הסיפור הזה, הערעור כבר מגיע לבגץ. וכפי שמה שהם תיארו, את ארבעת היועצים המשפטיים, כולל את מה שהיועץ המשפטי מנדלבליט קיבל נזיפה, כולל שמני מזוז ישב בדיונים שם, הוא ונציגיו ולא נתנו כלום, כולל כל ההתאמרות, היא הזכירה שם כמעט התאמרות שדורנר, השופטת דורנר, לא רצתה לתת לה אם שכולה לדבר את זעקתה ואת רגעה, לא את יומה. כולם זוכרים את זה. את יומה בבית המשפט. אז אני אומר, אחרי שגם ראיתי אתמול את הסקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה, שנתן 60% שלא מאמינים בבית המשפט, לא 40%, ואני אומר שזה הרבה יותר, אני אומר, זה לא רק שזה לא נגמר, צפויה לנו עוד אכזבה גדולה. תגיד, אתה רוצה להגיד מילה על שלדון אדלסון? הרבה מילים אני רוצה. הרבה מילים אני רוצה. כי ראיתי גם חלק מתגובות מאוד מכוערות ליהודי היקר הזה, אז אם אתה רוצה... הרבה מילים אני רוצה להגיד לשלדון. לפני שאני אמשיך בסדר הציוצים. שלדון אדלסון היה יהודי חם, חכם, פטריוט יהודי, פטריוט ישראלי, וגם פטריוט אמריקאי. הוא ידע לחבר את כל החיבורים האלה, הוא היה תורם ענק, יצא לי להכיר אותו בכמה וכמה אירועים בחיים. תרם לתגלית, ליד ושם. למי לא? לבית תחומי, לאריאל, למוסדות רפואה, למוסדות תרבות. ישראל היום כמובן. זה לא תרומה, זה לא תרומה. הוא שינה את השיח הישראלי, אבל בעיניי הדברים היותר גדולים שלו, זה הדברים שהוא עשה גם בסתר, מי שמכיר את כל הדברים האלה. ההגעה של יונתן פולארד, לפני שני רגעים הגיע לארץ, יונתן פולארד, זאת הייתה משימת חייו, הוא הביא אותו במבצע לפה. איך זה ישפיע על שוק התקשורת שלנו? האם ישראל היום המשיך להיות כמו שהוא, יעקב? אני חושב שאשתו מירי תמשיך את הקו שלו, אני לא יודע עד כמה היא תהיה מעורבת, אבל מה שקרה בארצות הברית... כי הבנות הבנתי שהן פחות בעניין. אני לא יודע, אני יודע לגבי מירי אדלסון, לגילוי נאות, אני כותב בישראל היום את זה, גם מירית כותבת, אני לא כותב, אני לא מספיק כותב. נכון. אבל מדבר, אני פשוט לא רוצה. אנחנו ברגעים על שלדון אדלסון, ואני רוצה להגיד לך שהוא אבדה גדולה, אולי הוא המונטיפיורי של העת הזו, אבדה גדולה לעם היהודי ולנו בישראל. יהי זכרו ברוך לגמרי לחלוטין. יונתן, אם תואי לשים את הציוץ הבא, אנחנו נודה לך. בינתיים, יעקב, אני רוצה לשמוע ממך, האם אתה חושב שהשמאל יצליח להתעשת? כל הפיצולים האלה, הפיצולים, הם מצליחים להתחבר בסוף? גם אם הם מצליחים להתחבר, יש שם תקלה מאוד גדולה. בוא נגיד ככה... רגע, אתה יודע, בוא נקרא את הציוץ צירית, בבקשה. כן, של חגי סגל, שמביא קטע מכתבה בדה מרקר, על זוג שרוצים, זוג ישראלי, ככה. למה בעצם אתם רוצים להתחסן? הבנות עוד לא יודעות, אבל אנחנו רוצים להגר לברלין, הוא ענה לי בלחש. יש לנו את החיידק של אירופה בראש, והפוליטיקה של הקורונה נתנה לנו את הדחיפה האחרונה, כן? שימו לב. אנחנו רוצים לגמור עם החיסון פה בישראל לפני שאנחנו נוסעים. וחגי סגל מוסיף פנינה אוקסימורונית של ממש מסתתרת בכתבה. בעדיפי המילקי בגרמניה מקבלים את החיסון. לא, הם שונאים את הפוליטיקה של הקורונה, אבל יישארו להתחסן בישראל לפני שיהגרו לגרמניה מוקפת הקורונה. כדי לקנות מילקי שם בזול ולקבל את הקורונה הגרמנית, האחרת. אנגלה מרקל סוגרת כנראה את גרמניה עד הראשון באפריל. זאת אומרת, יש שם סגר של 4 חודשים מתחילת הסגר. אבל הוא לא פוליטי. אבל היא לא חומקת ממשפט ומתבצרת בזה. אגב, ההורים שלי חוסנו לפני המלכה אליזבת. השנאה. יפה. ההורים, לא רק ההורים שלי. גם אמא שלי. גם אמא שלי חוסנה לפני המלכה אליזבת. חבר'ה, הם היו פה מנדט, ועכשיו חוסנו לפני. מיליון ישראלים לדעתי חוסנו לפני המלכה אליזבת. ובחיסון של פייזר, כי באנגליה הם עשו... נכון, זה אקסטרזניקה הכושל. אנחנו לא יודעים בדיוק מה, לסיום יעקב, אנחנו רוצים לשאול אותך, בנט וסמוטריץ' יוצאים ביחד או לא? אני חושב שבנקודת הזמן הפרידה הזו כבר עושה טוב לשניהם, הם כבר מעכלים את זה, אני חושב ששתי המפלגות האלה ירוצו. בעיניי זו טעות רצינית מאוד של נפתלי בנט דווקא, למרות כל הסקרים. אני מאמר שסמוטריץ' יביא יותר מנדטים מנפתלי בנט. זה לא משנה, שניהם יעברו, זה טוב למערכת, אבל לנפתלי בנט תהיה את היכולת שלו לקיים מערכת משל עצמו, עם אמונות כן, משל עצמו. נכון. לבצלאל סמוטריץ' תהיה מערכת משל עצמו. אני לא רואה בפילוג הזה נזק, מה שנקרא, לשניהם. אתם באמת חושבים שיש מספיק מפדלניקים בשביל לא, סמוטריץ'? לא, אבל יש מספיק אנשים שתומכים בקו, אנשים שתומכים בקו
של, קודם כל, בצלאל סמוטריץ' יביא מנדט שלם, תזכרי מה שאני אומר לך, מהחרדים. יש עוצמה אדירה של חרדים צעירים ש... לא אוהבים את הממסד החרדי, יש את החבדניקים, נכון. שבמשך שנים נתנו לגימל, ובצלאל סמוטריץ' כחרדלניק הוא איזשהו תקווה שיכולה לתת להם. בוא נגיד ככה, החרדים יפתיעו חזק מאוד אצל בצלאל סמוטריץ'. אוקיי. יעקב ברדוגו, כרגיל, לא נגרף. תודה רבה. תודה רבה לך, אנחנו נצא לפרסומות, אל תלכו לשום מקום, תכף תחזרו אלינו. עזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו עם עורך דין שמחה רוטמן, ערב טוב לך, תנועה למשילות ודמוקרטיה. ערב טוב. טוב, מה, איך נקרא לו, בית הדין העליון, מי שמושל בנו, דן עכשיו מה, בענייני הקורונה? כן, אנחנו שוב נמצאים בסיטואציה שבו בית המשפט בעצם חושב שהוא יכול לדון ולנהל ולהחליט בנושאים שאין לו את המומחיות בו, בהם שאלה של המגבלות בסופו של דבר זו החלטת מדיניות, אפשר לקבל, ואנחנו רואים, אפשר להסתכל על העולם, אפשר לראות מדינות שנקטו גישה מסוימת, מדינות שנקטו גישה אחרת, אין בזה תשובה משפטית, אין דרך משפטית יותר טובה, האם להיכנס עכשיו לסגר שלישי או לא להיכנס לסגר שלישי, האם להגביל התקהלויות בשטח הפתוח, כן או לא, אתה רואה שבכל מדינה בעולם מוצאים איזשהו, אתם רואים, אני רואה ששניים שם, אבל אתם רואים, שבכל מדינה בעולם מוצאים את האיזון השונה והמתאים גם לאוכלוסייה, גם לנסיבות, גם לקצב ההתפשטות. זה שאלות, ובסופו של דבר זו הכרעה, אפשר לאהוב אותה או לא לאהוב אותה, גם את ההכרעה הערכית וגם את ההכרעה המקצועית. ולבית המשפט אין שום, אבל באמת שום קנה מידה משפטי להחליט שההחלטה הזאת טובה או לא טובה. ובכל זאת הוא מנסה. אבל רגע, עורך הדין רוטמן, לבית המשפט קודם כל יש את כל הכלים לכל דבר. בדיון הזה התברר שהוא חושב שיש לו את הכלים האפידמיולוגיים לדון. האם למשל היה דיון וחוות דעת של כמה משופטי בית המשפט העליון שאמרו שאין בכלל נתונים על הידבקות בהפגנות? כן. ולכן, לא צריך לסלול. והיה שופט, אני לא יודעת, נדמה לי שזה היה שופט מזוז, אני צריכה לראות, או השופט עמית, כן. הוא אומר, אין לך מידע על הדבקות בהפגנות, אבל יש 40% מהמפגינים בבלפור מגיעים בתל אביב, איך תל אביב אינה אדומה כמו ביתר עילית? טוב, אז באמת... שזה הרי לא הסיפור. לא, לא רק שזה לא הסיפור, זו שאלה שבעיקר מראה על בורות אדירה בגורמי התפשטות ובסיכון ובגודל המשפחות. כלומר, ההבדלים בין ביתר עילית לתל אביב מתמצים בשאלה שיש איזו קבוצה של כמה מאות... אולי אלפים של מפגינים שגרים בתל אביב. כלומר, אני חייב לומר, הייתי רוצה, אם כבר משום מה נגזר עלינו לחיות בעולם של מלאכים פילוסופיים, שיושבים ומנהלים את כל הדיונים באופן, נקרא לזה, מקצועי, אבל למעשה פירוש, הם מחליטים את כל ההחלטות בעצמם. הייתי מצפה שהרמה המקצועית של הדיון תהיה קצת יותר גבוהה. בסופו של דבר, מה שאנחנו רואים שהדיון בבית המשפט, ויסלחו לי השופטים שהתבטאו בדרך שבה הם התבטאו, מתנהל כמו דיון... במקרה הטוב דיון בטוויטר, כבר, אולי אפילו ברשתות שכבר ירדו מהשיח, באמת דיון ברמה מאוד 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 נמוכה, כולל הטענה, שוב, החוזרת על עצמה, שיש איזושהי הפגנה מול בלפור, ולכן ראש הממשלה בניגוד עניינים לדון בשאלת המגבלות האפידמיולוגיות. כלומר, יש הפגנות, ובגלל זה אנחנו עכשיו, מה, לא נקבל החלטות בנושא הפגנות, נקבל את ההחלטות האלו... רגע, אבל הם קיבלו... אבל הם קיבלו למשל בענייני הפגנה מול ביתה של נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות, המפגינים הורחקו למרחק גדול מאוד מהבית שלה, נדמה לי כמעט קילומטר. כן. אותו דבר לגבי ההפגנות מול ביתו של היועץ המשפטי אביחי מנדלבליט. אגב, רק בקשר להערה הרפואית, גם משרד הבריאות וגם הפרופסור גרוטו אמרו, יש הדבקות בהפגנות וגם יש חולים שהם היו בהפגנות. לא, רק לא כולם מדווחים שהם באמת היו בהפגנות. אז אני אומר, זה באמת הבעיה הגדולה של, הבעיה הגדולה היא רמת הדיון, אבל אני אומר מעבר לזה. בארצות הברית היה דיון מאוד מאוד מרתק בשאלה, כאשר אתה לוקח שני אירועים שהם נראים לפחות כלפי חוץ מבחינה אפידמיולוגית זהים, ואתה מגביל אחד ולא מגביל את השני, למשל, אתה מגביל בתי כנסת, כמו שקרה בארצות הברית, ואתה לא מגביל התכנסויות דומות שמתרחשות למטרות אחרות, מסעדות או ברים או
אירועים חברתיים מסוג אחר, אז עולה חשש שאתה צריך לבדוק את המניעים שלך, ואתה צריך להראות נתונים למה אתה מפלה. אבל כאשר אתה מייצר איזושהי משוואה, אז שם בית המשפט לא מתערב. אצלנו קרה הפוך, אצלנו הגישו עתירות בשם בתי כנסת ובשם המגבלות של מתפללים. אמרו, אם הפגנות ובתי כנסת הם באותה רמה של התכנסות בחוץ, למה אתם לא מגבילים הפגנות וכן מטילים מגבלות על תפילות? בית המשפט אז גילה ענווה אדירה ואמר, אני לא מתערב בנושאים אפידמיולוגיים, זה נושאים מקצועיים, ופתאום עכשיו הוא כן מנהל את הדיון וכן מתערב. שמחה, הנקודה הזאת מובנת. אני רוצה לבוא איתך עוד נושא, העניין של הגיורים הרפורמיים. אני מבין שאמורה להתקבל החלטה בימים הקרובים. אז שוב, האמת היא שגם בנושא הזה, כמו בהרבה נושאים אחרים, השאלה של העיתוי של מתן ההחלטות בבית המשפט, הוא הנושא, לדעתי, הרבה יותר חשוב מאשר טיב ההחלטה. אנחנו ראינו שלמשל את ההחלטה בנוגע לחוק ההסדרה, בית המשפט ישן עליה שנתיים, שנתיים וחצי, גילוי נאות, הצגתי בתיק הזה, אבל ישן עליה שנתיים וחצי, בגלל שככל הנראה חיכה לאיזשהו עיתוי פוליטי מתאים, את ביטול חוק הפיקדון, כנל, שנת 2019 ושנת 2018, שהיו שנים שבהם היה מאוד מאוד ברור שכל פעולה מצד בית המשפט תענה בתגובה חריפה יחסית מצד המערכת הפוליטית, פתאום בית המשפט שכח שהוא יודע לבטל חוקים, זה היה ירידה דרסטית במספר ביטולי החוקים. פתאום המערכת הפוליטית נמצאת באיזשהו כאוס במערכת בחירות, וכל הפסיקות הקונטרוברסליות מגיעות. למה? כי בית המשפט יודע שעכשיו המערכת הפוליטית משותקת ולא יכולה להחזיר לו. והדבר הזה... שמחה, לצערי הרב, יש לי תחושה שאנחנו נדבר איתך חודשים, ושום דבר לא ישתנה. אתה מצטער שתדבר איתי עכשיו חודשים? אני לא מבין. לא, על הנושא הזה. אני אשמח לדבר איתך, אבל אנחנו סיימנו. שמחה רוטמן, עורך דין, תודה רבה לך. תודה. ערב טוב, גילה צביק, ערב טוב, לך ישראל hey, היום. היי, hey, מה נשמע? טוב, אנחנו רוצים לדבר על שלדון אדלסון, זכרונו לברכה, שנפטר היום, אתה עובד בישראל היום. הביביטון, כמו שקוראים לו, בנדיבות רבה, כן, אומרים, אבל כבר... לא עיתון, מזמן לא. לא, למה מזמן? בוויינט זה החינמון, בארץ זה שופרו... היום? כן, שופרו של נתניהו, במסגרת ההספד. לא, רציתי שהם יסגו כל אחד... במסגרת ההספד על שלדון אדלסון. רביב דרוקר, שלא מזמן ביקה את מותו של סאי בריקאט, תומך הטרור וה-BDS סאי בריקאט, מצא לנכון לפרסם את תמליל החקירות שלו מתיק 2000 ולבכות את זה שהוא לא... מה שרביב דרוקר עשה היום זה מעשה מתונף. היום להיכנס לרכילות זולה ביום שבו שלדון אדלסון נפטר, הוא לא עיתונאי, הוא לא תחקרן, הוא לא כלום, הוא פשוט איש מתונף, רביב דרוקר. הוא נפטר, חכה יום אחד. זה מראה שהבן אדם הזה מונע רק על ידי שנאה. אני יודע שאני מתפרץ פה לדלת פתוחה, כי נדמה לי שגם אתם לא אוהבים אחד את השני. אנחנו זוכרים שהוא אמר שצריך לטפל, הוא קרא למנדלבליט לטפל בישראל היום. כלומר... אגב, כבר ניסו לטפל בישראל היום בחקיקה, זה לא הפעם הראשונה. הוא רוצה להחזיר עטרה ליושנה. בודק העובדות, הדמוקרט. כן. זה איש רע. כמו שאנחנו זוכרים על הגליט שלו בצוללות. צוללות, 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 והתברר שאין צוללות. שזה פורסם בישראל היום, אז אולי הוא קצת כועס. אתם רוצים... אולי זה קצת מרגיז אותו. מה קורה למשפט במשפט של צוללות? למה אף אחד לא עומד לדין? אבל באנו לאדלסון. אני חושב שזה... תראו, אדלסון הוא היה אדם פוליטי, כן? אז אני יכול להבין שכשהוא נפטר, אנשים מהצד השני, אז הם יוכלו להזכיר שמעבר לפעילות שלו למען... אני לא מבין את זה. אני לא מבין את זה, גילה. לא בקטע... שאנשים משמאל נפטרים, מצופה, וזה בסדר, וזה בצדק, אסור לאף אחד להגיד מילה רעה. ככה נהוג, בן אדם נפטר, לפחות באותו יום לא מדברים. כשזה מישהו מהימין או מזוהה עם אנשים של הימין... לא, מה שהתכוונתי זה להגיד למשל, אני לא הסכמתי איתו. נכון. דברים כאלה. אנחנו רואים בוז'י הרצוג, כן? לא בדיוק איש ימין. נכון. שרצה להיות פה ראש ממשלה לפני 5 שנים, או היום יושב ראש הסוכנות היהודית. איזה מילים? אחד מגדולי המנהיגים בעם היהודי היום, מונטיפיורי המודרני... כנראה זה לא סתם, כנראה אף אחד לא הכריח אותו להגיד את זה, כנראה יש דברים בגו, בן אדם ששם מיליארדים על מיליארדים לטובת חיזוק הקשר בין יהדות התפוצות לבין מדינת ישראל, לחיזוק הציונות, כמו פרויקט תגלית,
אז כנראה הוא עשה כמה דברים טובים בחיים שלו. אגב, אז... יש מסורת מאוד ארוכה, למשל, של כל מיני תרומות בכל עניינים צודקים. אני בטוחה שגם הגיור הרפורמי, הריסת בתי מחבלים, שזה לא רק גופים זרים, תורמים, מחול, אלא מדינות זרות, וכל מיני כנסיות זרות, וזה, אני לא מבין למה אנשים כל כך מתחלחלים מזה שיהודי, ציוני, אוהב ישראל, תורם כסף בישראל למטרות ש... למטרות שמנוגדות להם, לכן הם מתחלחלים, זה הסיבה היחידה. הרי אנחנו יודעים שג'ורג' סורוס פה עושה שמות במדינת ישראל, כמו שאירית אמרה, אנשים ממדינות זרות, סליחה, ישויות זרות, איחוד האירופי, ממשלות זרות מרשות לעצמם להתערב פה. כלומר, הם יצרו את התקדים, ועל מה מדובר? רשלת דן אדלסון, נכון, הוא הקים את ישראל היום, אבל התרומות של העם היהודי זה לא דברים באמת בשלל של תחומים. תגיד לי, כמה אתה מודאג בתור עובד של ישראל היום מהעתיד של העיתון הזה של מקום העבודה שלך? אני כמעט אין לי ספק שכמו שאנחנו רואים שעכשיו, שהשמאל חוזר לשלטון בארצות הברית, דברים שחשבנו שיקרו, אבל לא חשבתי שיקרו כל כך מהר, כל כך מהר ובצורה כל כך דרמטית. ובלי מאבק בגלל ההפסד בסנאט גם. כן, ג'ורג'יה. אין בלמים. אמרתי לעצמי, אם הם יחזרו לשלטון ובאמת לשלוט בצורה מוחלטת, אז הם יעשו דברים כאלה, אבל לא אמרתי, הרי ביידן עוד לא בפנים. זה פשוט מדהים. אין לי ספק, ואנחנו רואים את זה, הם אומרים את זה... שמה? שהם ינסו לשחזר שוב פעם ורסיה של חוק ישראל היום. כל מיני פעולות, ערוץ 20... פה בישראל. כן, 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 אין לי שום ספק שערוץ 20 יהיה על הכוונת, ישראל היום יהיה על הכוונת, כל מי שלא מסכים... איך זה שתמיד ערוצים של ימין בסכנת השתקה, ואף פעם לא ערוצים של השמאל? תגיד את הטירון, מדובר בשופרות, כאילו... זה פוגע בדמוקרטיה. הרי היה איתן כבל שיזם את חוק ישראל היום, אז הוא אמר שזה למען ריבוי דעות צריך לכפות מודל, לא לכפות עליו מודל עסקי. ככה קראו לזה, זה אורל היה דופק סלטות, ככה קראו אז לחוק, החוק למען העיתונות הכתובה, כן, חוק ישראל היום. תראה, ברגע ביידן, לפני כמה ימים, הוא השווה את הסנאטורים שהעזו לערער על הניצחון שלו לגבלס, אוקיי? כן. עכשיו, ברגע שאתה רואה את היריב הפוליטי שלך בצורה כזאת דמונית, בתור נאצי, כן? בתור מישהו שהוא חלק מה זה נאצי? נגיד שוב ושוב, גלעד, הימין לא מסכים עם השמאל, השמאל חושב שהימין לא לגיטימי, נדמה לי שזה הסיפור הגדול שלנו. אנחנו צריכים לסיים, למרות שרציתי לדבר איתך על ארצות הברית ומה שקורה שם, כי הסיפור הוא גדול והוא לא מסתיים. אני אתקן אותך בפרסומות. תעדכן, רק במילה אחת, ידיחו את טראמפ? אני לא חושב. אבל אני לא חושב שזה ה... באמת, אני לא חושב שזה הסיפור. הולכים לרושש אותו, שימון. סוגרים לו את כל הקשרים העסקיים. כן, ודויטשה בנק לא יעשו איתו. אתה רואה את פארלר, המנכ״ל שלהם אומר, אין לי עורכי... אבל הם תבעו אותם, הם תבעו אותם. נכון, אבל אומרים, עורכי דין פורשים, חסמו לי את השרתים, זה מטורף. חבר'ה, תצאו להצביע בבחירות, כי אם השמאל ינצח, לא נוכל לדבר כמו שהיום. אם השמאל ינצח, עדיין שימון יושב פה בכיכר. אבל ידבר על עצמו, לא עם טלוויזיה, כי לא ייתנו לנו. גלעד צביקה, מצוין ישראל היום, תודה רבה לך. יהי זכרו ברוך. יהי זכרו ברוך, שושן דן אדלסון, יהודי יקר וטוב. תודה רבה. אנחנו נצא לפרסומות, תכף נחזור, היו עמנו. חזרתם אלינו, ערב טוב לגלעד הלחמי. ערב טוב. פעיל בדרום תל אביב. לפני שנדבר על כל מה שקורה במשרד המשפטים ועל חגיגה עם המסתיינים, למה שפי פז בעצם יושבת בבית? שפי פז במעצר בית עד תום ההליכים. כי מה? כי משטרת ישראל לא אוהבת ששפי נמצאת ברחובות, לא אוהבת שהיא מתעדת את כל אוזלת היד המשטרה. מה היא עשתה? מה העילה? יש סכנת גרפיטי. גרפיטי. אז זה נורא. בעיני התובע... אני הייתי מכניס אותה לצינוק. בעיני התובע המשטרתי, אגב, הוא אמר את זה במשפט, שאמרנו, יש גם גרפיטי של שמאלנים בשכונות שלנו. הגרפיטי הזה מוגדר כאומנות, והגרפיטי שלנו מוגדר כהסתה. להגיד מסתננים, לכו הביתה, זאת הסתה. להסתה למה? שילכו הביתה? הסתה לגזענות, כי מסתננים זה גזע. זה סוג של גזע שהמציאו. טוב, תראה, אנחנו התבשרנו על מינוי של רפרנטית חדשה לענייני אוכלוסין והגירה במשרד המשפטים. עובדת מקצועית. בשם גל דאבו, שיש לה קריירה אקטיביסטית רדיקלית מאוד. היא הייתה מהצד השני. היא הייתה מגישה ערעורים ועתירות לבגץ. איך התקבלה לתפקיד הזה? בדיפ סטייט מקבלים בדיוק את האנשים האלה. זה בדיוק הבעיה שאנחנו ממחישים. זה אוזלת היד של הימין בעצם.
בעשור, ב-20 שנה האחרונות, כשהיא מפקירה את השטח למשפטנים שהם בדיוק בצד הכי שמאלי קיצוני של המפה. ואני רוצה להזכיר לכם ששתי מינויים של הילד שקד לבתי הדין לעררים שעושים לנו את המוות בדרום תל אביב, משחררים אנסים ורוצחים לרחובות שלנו, כשהילד שקד שמה דיינים יותר שמרנים, עכשיו מגישים נגדם עתירות בגלל שהם שמרנים. אבל זה לא בעיה לקבל מי בחורה... מי מגיש נגדם עתירות? ארגוני השמאל. אז למה לא מגישים עתירות נגד שופטים שמאלים? כי הימין שלנו ישן. הימין שלנו ישנוני ולא שולט. הנה, למשל שטיפס, מישהו הגיש עתירה, למה אישה יושבת במעצר בית לדעתי עוד מעט חודש בגלל גרפיטי? אנחנו צריכים לפנות לאגודה לזכויות האזרח כנראה. כלומר, אף אחד לא הגיש עתירה אפילו. לא שידוע לי. אנחנו נלחמים עם זה מבחינה משפטית, מגישים מירורים, אבל בינתיים שפי פז יושבת במעצר בית עד תום ההליכים, כשמסתננים ששדדו קשישה משוחררים עד תום ההליכים, ואחרי זה גם לא מגיעים למשפט בעניינם ונמחק להם התיק. שחררו הרבה מאוד אנשים שנחשדו והואשמו, עזב נחשדו, הואשמו בעבירות קשות מאוד, עבירות אלימות קשות, הם שוחררו לקהילה, היו דיינים, היו שופטים שקבעו שזה לא מידתי לכלוא אותם או לשים אותם במשמורת, חלקם ביצעו עבירות באמת אלימות מאוד קשות. איך שפי מרגישה קודם כל באיזה שתקעו אותה ככה בבית? כן, היא עצורה, היא שפי אוהבת לצאת החוצה הרבה. היא מרגישה כלואה, היא כלואה. וזה סוג של השתקה של המאבק שלנו. אגב, זה עובד, אתם באמת הפסקתם עם הגרפיטי, הצליחו, תשמע, זה איום מאוד גדול, אני לא הייתי מציירת גרפיטי. זה כמו תג מחיר, אצל נוער גבוהות זה תג מחיר, אצלם זה גרפיטי, תשמע, יכול להיות שעוד מעט יהיו בחירות לרשות עיריית תל אביב. לא הצלחתם, צריך להגיד את האמת, החזית שעוזרת לדרום תל אביב לא הצליחה. האם אתם חושבים על מועמד לימין בכלל, לאלה שנבקים במסתיינים בפרט? נגיד, אני חושב שתל אביב... למועצת או ל... תל אביב זה מקרה אבוד לפי דעתי. האוכלוסייה בתל אביב זה מקרה אבוד, אני לא חושב שאיש ימין יעלה פה לשלטון. היו פה ראשי ימין שהם לפחות באו מהימין, רוני מי לא היה פה ראש עיר. בעבר הרחוק. לפחות בעבר, שתום עולת היה... שימון, הם מגישים עתירות, ראש עיריית פתח תקווה, רמי גרינברג? אוי, דרגו, גרינברג. גרינברג. הוא החליט ש... הטיל כל מיני מגבלות על מסתננים שם בזה, ואז עתרו נגדו. בדיוק, זה לא עוזר. אגב, גם הדיפ סטייט... ובגץ תמיד פוסק לטובת המסתנים, אסור לעשות להם שום דבר. גם לפני גל דאבוש, אני רוצה להזכיר לכם, היה לנו את יהודית קרפ, לשעבר המשנה ליועמש, שיהודית קרפ החליטה לכתוב מכתב... זה שמאל חיצוני. החליטה לכתוב מכתב ליועמש, על איזשהו נועל חדש, לעשות שימוע לילדים של העובדים הזרים, הפיליפיניות, כן, הלא כן. חוקיות שרוצים לגרש. וזה נהיה חוק. וזה נהיה סוג של נועל, כשיודית קארפ נמצאת כפעילת שמאל אקטיביסטית באגודה לזכויות. אגב, היא חותמת על מודעות והכל. בדיוק, אז זה בדיוק הדיפ סטייט שאנחנו מדברים עליו. חבר'ה, ימין לא יודע לשלוט. אני רוצה להגיד דבר אחרון לסיום, אנחנו כרגע מנסים לייצר איזושהי קואליציה עם כל ארגוני הימין שקיימים היום, לנושא הזה של הגירה, לנושא הזה של אכיפה בררנית של המשטרה. אני מקווה שזה יצליח, אבל אני מבקש מכל הימין להתעורר, כי גונבים לכם את מדינת הלאום מתחת לאף. כולנו ישנים בעמידה. כל יום שעובר. אנחנו נצא לדקה פרנסה, תכף תשובו אלינו. תודה. חזרתם אלינו, והמרואיינת הבאה שלנו, ניצנה דרשן לייטר, היא נביאה. למה היא נביאה? כי היא כבר לפני שנתיים טבע את פייסבוק, את טוויטר ואת גוגל. נכון. והצלחת? שנתיים! למה טבע לפני שנתיים אותם? תראה, כל הטרור הזה שהופיע כאן בתקופה האחרונה, טרור הסכינים, מה שאנחנו קוראים לו, מסתבר שכולו נובע מהסתה ברשתות החברתיות. בפייסבוק, בטוויטר ובגוגל מראים סרטונים איך לרצוח, מסבירים בדיוק ומגייסים את האנשים האלה, ואפילו חמאס וגם אייסס, דאש, כולם מנהלים את כל העסקים שלהם ברשתות החברתיות. את יודעת איזה מספר אני רוצה להגיד לך? 230, הם מוגנים. בסדר, בסדר, אבל אנחנו בשלבים כרגע, נכון? אז נכון שבתי המשפט עדיין לא משוכנעים שעצם העובדה ש... חמאס משתמש בפייסבוק, זה אסור, ולא מנעתי מה שחמאס מדבר ואומר בפייסבוק. אתה יודע, למשל חיזבאללה, יש לו חשבון בטוויטר. וזה לא מעניין אותי אם חיזבאללה יתחיל להגיד עכשיו שצהל הוא הצבא הכי מוסרי בעולם, או שיתחיל לשים פרחים ופרפרים על החשבון שלו. עצם העובדה שהוא יכול לנהל חשבון בטוויטר, זה אסור. אתה יודע לפי מה זה אסור? ארגון טרור. ארגון טרור מוכרז, Anti-Terrorism Act. החוק בארצות הברית אוסר על שימוש בשירותים בארצות הברית. אז איך טוויטר יכולה לפתוח חשבון לחיזבאללה? איך
פייסבוק יכולה לאפשר להליך המנאי להשתמש בדפים שלו. זו הטענה שלנו, ואנחנו באים בשם קורבנות טרור. אנחנו רוצים למצוא את הרשתות החברתיות האלה אחראיות להסתה ולשימוש של ארגוני הטרור במדיה החברתית, והתביעות האלה מתנהלות בבית המשפט הפדרלי. אבל בזה שאת מאשימה את הרשתות האלה, זה לא נותן איזה חיזוק לזה שפשוט יעיפו את כל מי שהם לא רוצים לסתימת פיות גדולה יותר? לא, כי מה הטענה שלהם? הם באים ואומרים 230, באים ואומרים, אנחנו לא יכולים להתבע, אנחנו חסינים, בגלל שאנחנו לא יכולים להחזק בחזקת מפרסם. זה המשחק הכפול. לא, מצד אחד הם כאילו אינדיפרנט. זה לא לגמרי. הם אדישים לפר... כן, זה מה שאומרים. לא, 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 לא. זה אומר שהם יכולים לערוך חלק מהתגובות ולעשות... נכון, אבל ברגע שהם סותמים את הפה, הם כבר מעורבים. מראים את היכולת שלהם לצנזר ולנטר את הדברים הללו. אז למה לא צנזר את הדברים האחרים? אז אתה לא יכול לבוא ולהגיד שאתה לא מפרסם. ועל זה אפשר לתבוע אותם? ועל זה אנחנו תובעים אותם. גם על זה עכשיו? כן, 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 תביעות המתנהלות על הבסיס הזה. הם תמיד מתגוננים. בתי המשפט לצערנו עד עכשיו קיבלו את הטענה שלהם, אבל אני חושבת שעכשיו יש שינוי. למה? משום שהנשיא טראמפ התחיל מהלך מאוד מאוד משמעותי, והוא לשנות את סעיף 230. הוא בא ואומר בדיוק אותו דבר. הוא אומר, אם טוויטר יש לו את היכולת לצנזר אותי, ולא משנה אותי כדוגמה, עכשיו הוא עשה את זה? בהחלט, כן. לאחרונה הוא אפילו התנה את העברת התקציב הביטחוני בארצות הברית בסך 750 מיליארד דולר בשינוי הסעיף. אבל הוא לא הולך להיות נשיא בעוד 12 יום. הוא כבר לא הולך להיות נשיא. אני מבין שגם באירופה, אני שומע מנהיגים גם את אנגלה מרקר, ועוד מנהיגים שאומרים, טוויטר, אתם מגזימים, הרשתות אתם מגזימות פה. כי יש כאן את המשחק הכפול הזה, כי אתם לא יכולים, נכון אתם חברה פרטית, אבל בסופו של דבר אתם הפכתם להיות מונופול, וכמונופול אתם חייבים להנהיג מידה שווה. אבל הם יקבלו הגנה מהשלטון החדש של ביידן. אז זהו, אז עד עכשיו חשבנו שאולי הקונגרס יהיה רפובליקני, ויהיה לו לסנאט רוב רפובליקני, ונוכל איכשהו לשנות את הסעיף הזה. אני חושבת שהרבה גם מקרב הדמוקרטים מתחילים להבין שאי אפשר לתת הגנה מוחלטת לפייסבוק, לטוויטר ולגוגל. בית המשפט העליון הוא עדיין שמרני בארצות הברית. נכון, נכון. האם זה יכול להגיע בסוף לפתחו כזו שאלה? תבוא, על 230? בוודאי. זה יגיע. אין ספק, אין ספק. בסוף זה תהיה שאלה בין שני חוקים. חוק שאוסר סיוע לארגון טרור, ומה שפייסבוק עושים, הם פשוט מסייעים לארגון טרור מוכרז, לבין ה-Communication Decency Act, החוק שמעניק להם חסינות. תהיה כאן החלטה של בית המשפט העליון, האם הוא בעד חופש ביטוי מוחלט, טוטלי, לרשתות החברתיות, או שהוא מצנזר כשזה מגיע לטרור. מה ההערכה שלך? יש אפשרות שלישית, אגב, אם זה ארגוני טרור מוכרים שהוקרו על ידי הממשל האמריקאי, אז צריך להיות, יכול להיות קל להעביר שלארגוני טרור לא תהיה במשה. נכון, אבל יש פה... אבל בסוף... לא חייבים ללכת לסעיפים. אבל יש שאלה עקרונית. בסוף, או שאתה צינור, ואז אתה לא מתערב בתוכן שקורה, או שאם אתה מתערב, אז זה לא רק ארגוני טרור. אז מה השיקול? נכון, מה כן, מה אבל ארגוני... אבל אותה לא מעניין הסיפור, האם חתכו לטראמפ את החשבון וזה. אותי זה מעניין. היא מתעסקת עם ארגוני נכון, טרור. התוכן, אותי זה מעניין. אז אין לך הגבל, אתה לא יכול לשים את הגבול. מה ימני, מה פוליטי, מה נכון, מה לא נכון. אבל טרור, ברגע שזה מטורי לטרור, ארגונים שמופסקים ברשימה של ה-State Department כארגונים טרוריסטים, זה אסור. יש לה סיכוי שימון. המגמה שלנו זה באמת אולי לשנות ולהחריג את הטרור הזה מה-Communication Decency Act. לבוא ולהגיד, בסדר, אתם רוצים להניק עם חסינות? כל עוד זה לא נוגע לטרור. תראי, אנחנו פה עיתונאים מקצוענים, ירית כל הזמן מסבירה לי כמה, אבל אני אומר, תקראו להם את הצורה. נמאס לנו מהם. ועכשיו, ירית לינור, תודה רבה לך כמובן. תודה רבה לך באמת. למי? לרל סגל. ובועז גולן. למה אני לא בתוכנית שלהם? למה אני תקועה פה בכיכר איתך? את יכולה לעבור עליהם, אני יצאתי לך כמה פעמים. יש שם שולחן שמסתיר. אתם רוצים לקחת את הטירית? אני תמיד מוכן לקחת את הטירית, אבל בלעדיך. אתה תישאר בתל אביב. אותי הוא לא שואל, מובן מאליו. סתם, נו באמת, כולם יודעים, נו באמת. זה פוגע בי. אז תיקח פאול. חברים, בהצלחה.